איזו איוולת הייתה לקוות שהיום יארך, שבחור הפריחה לא ייבול, שלא תירמס אחרונת שיבולה. איזו איוולת הייתה לקוות שהיום יארך, שבחור הפריחה לא ייבול, שלא תירמס אחרונת שיבולה. וכי מי אני שיחוס עליי הסתם, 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 וכי מי אני שיחוס עליי הסתם. וכי מי אני שיחוס עליי הסתם, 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 וכי מי שיחוס עליי הסתם.